משיקים היום את הספר של מתי שמואל ופתלת של חושר לסיפורים נוספים, ואני מאוד מאוד שמח לעשות את זה מכמה סיבות. קודם כל בגלל שאני מאוד אוהב את מתי, ובגלל שאני אוהב את הספר, אבל גם בגלל שחשבתי שזו בעצם ההשקה הראשונה בברלין של ספר עברי של סופר שגם חי בברלין. ספר עברי שגם חי בברלין היום, לא חושב אם זה זמנית או לא זמנית, על זה אולי נדבר קצת אחר כך. ולזה אני רואה חשיבות באמת עצומה לפיתוח, או אם אפשר להגיד להחזרה של התרבות העברית לברלין, שכמו שאנחנו יודעים הייתה קיימת פה בתחילת המאה ה-20 וגם לפני זה, ונגדעה בשלב מסוים בשנות ה-30. ואם אני אומר תרבות עברית באיזשהו מקום קצת בהבדל מתרבות יהודית ותרבות ישראלית, לא כניגוד אבל אולי כאיזושהי הבחנה, בגלל שאנחנו יודעים שתרבות יהודית אפשר לעשות בהרבה שפות, לא רק בעברית, ועושים בהרבה שפות, גם בעבר וגם בהווה, אולי בתור ישראלים, רובנו פה ישראלים, קצת קשה לנו לחשוב על זה ככה, אבל באמת יצירות גדולות של התרבות היהודית לא נכתבו בעברית. ואם לעומת תרבות ישראלית, שלא כל התרבות העברית חייבת להיווצר בארץ ישראל או בישראל, אנחנו יודעים על הרבה, נגיד, סופרים, מדבר בעידן המודרני כמו דוד פוגל שכתב בווינה, אני חושב, ויש גם בברלין תפקיד מאוד מאוד חשוב בהיווצרות של התרבות העברית המודרנית. אני חושב שאין כמעט סופר עברי בתחילת המאה ה-20 שלא עבר פה, לפחות, העברים ביותר אולי עגנון ולאה גולדברג, אבל יש גם למשל את ברדיצ'בסקי, שממש השתקיע כאן וכתב כאן בעברית ולמת כאן וקבור בווייסנצן, בכל מקרה קבור לא רחוק מכאן. אז לכן אני רואה באמת חשיבות עצומה באירוע כזה שהוא לא פשוט אירוע על סופר עברי שבא מישראל ונמצא פה שבוע שבועיים ובא להציג לנו את הספר שלו, שזה גם מאוד חשוב כמובן.